את מה שהוא צריך ויוכל לשאת מספר מילים. ומשם אנחנו נתקדם. אז ארתור, אתה באלף, נתחיל איתך. בבקשה, בכלל. נכון, אתה צודקת רגע, ארתור. צריך לתת לך עם שמי קודם להקריא את תוצאות הבחירות, ואז תוכל. בבקשה, אחרי משמי. כבוד הרב אברהם מילטון, אדוני ראש העיר, מר רועי לוי, חברי מועצה יוצאים, אלה שנבחרו זה עתה, בני משפחותיהם, אורחים נכבדים. אירועי 7 באוקטובר גרמו לכך שמערכת הבחירות שהייתה צפויה להתקיים בסוף חודש אוקטובר נדחתה מספר פעמים עד שהוחלט על קיומה ב-27 בפברואר. מודה שגם אנחנו במגלת הבחירות ביצענו את כל הנדרש בלוח זמנים קצר, תוך התעדכנות יומית בחדשות וההשפעה שלהם עלינו בכלל ועל מערכת הבחירות בפרט. מערכת הבחירות התנהלה תחת שגרת חירום והנחיות של פיקוד העורף, וכך מצאנו את עצמנו עסוקים בהנחיות למזכירי הקלפי והסדרנים ההתנהלות בעת אזעקה חלילה במקביל לניהול עבודת הקלפי. על אף שגרת החירום, כמות המצביעים בעיר נשר עמדה על סך של 10,551 מצביעים, המהווים 52.2% הצבעה, אחוז שהוא הגבוה מאחוז ההצבעה בשכנתנו בקריות ובוודאי בחיפה. אחוז ההצבעה הגבוה מעיד על כך שעל אף שדמות ראש העיר שתיבחר הייתה ידועה לכולם, לתושבי העיר נשר היה חשוב וקריטי להרכיב גם נבחרת מנצחת, כזאת שתאפשר לעיר להתנהל בצורה תקינה, ותוצאות הבחירות הצביעו על כך באופן מובהק. נתון בולט נוסף שעולה מן ההצבעה הוא כמות המעטפות הכפולות, שעמדה על 475 מצביעים, והפתה למעשה את הקלפי השנייה בגודלה ביחס לכלל הקלפיות בנשר. יום הבחירות בעיר נשר עבר ללא תקלות חריגות מהותיות, ולכן היושבים פה היה חלק נכבד לכך, דבר שהוביל להצלחת יום הבחירות. ברשותכם, אקריא תוצאות הבחירות למועצת העיר. 1. נשר 1 בראשות אסף גפן קיבלה 611 קולות, מנדט 1. חבר מועצת העיר הנבחר, מר אסף גפן. כן לנשר בראשות רועי לוי וישי איבגי קיבלה 5,883 קולות, 8 מנדטים. חבר מועצת העיר הנבחרים, מר רועי לוי, מר ישי איבגי, גברת אדווה קאופמן, גברת פרח אסטרוגנו, מר דני קרן, הגברת שגית גליק, מר דניאל מאור ומר יואל טל. למד. נשר ביתנו בראשות גיאורגי גרשקוביץ קיבלה 2,211 קולות, 3 מנדטים. חברי המועצה הנבחרים, מר גיאורגי גרשקוביץ, הגברת פולינה קפול ומר ארתוק דרדוק. ש"ס, התאחדות שומרי הספרדים, שומרי התורה, תנועתו של מרן הרב עובדיה יוסף. 1,032 קולות, מנדט אחד, חבר מועצת עיר הנבחר, מר יעקב דנילו. ברכות לחברי המועצה החדשים והממשיכים. בחירות לראש הרשות. התמודדו שני מתמודדים, מר רועי לוי ומר שלומי זינו. רועי לוי זכה ב-9,524 קולות, המהווים 93.83% מכלל הקולות הכשרים. שלומי זינו זכה ב-617 קולות, המהווים 6.17% מכלל הקולות הכשרים. ראש העיר הנבחר, הנה מר רועי לוי, ברכות והצלחה. אני רוצה להודות באופן אישי לראש העיר מר רועי לוי ומנכ"ל העירייה מר צחי שומרוני על האמון שנתנו בי בעת הבחירה למזכיר ועדת הבחירות. מוזר ככל שזה יישמע, נהניתי מהאתגר, מהעשייה, בהזדמנות לחוות שגרה קצת אחרת. תודה רבה לגברת חנה וייסמן, מנהלת הבחירות, שניהלה והובילה בכוונת התהליך כולו. העבודה המשותפת ויחסי האמון גרמו להצלחתו של יום הבחירות. תודה רבה ליו"ר ועדת הבחירות מר מוטי צ'רפצ'ניק ולכלל חברי הוועדה. מוטי ליווה אותם לכל אורך היום, הסתובב בין הקלפיות, הציף תקלות ובעיות, סיפק פתרונות וביקר תרם הידע המקצועי. תודה רבה לך מוטי. תודה רבה לעובדי אגף שפע, עובדי התחזוקה ועובדי התברואה, שעבדו מסביב לשעון החל מדקה אחרי השעה 10 בלילה ועד הזריחה, וגרמו לכך שהעיר תחזור לקדמותה, עבודה שבוצעה בשקט, במקצועיות ובמסירות. תודה אחרונה לגברת דלית סוויסה, שפשוט אין עליה. הידע, המקצועיות, הדייקנות, הרוגע והשלווה, והכי חשוב, הנכונות להירתם בכל עת. בלעדיי פשוט זה היה נראה הרבה פחות טוב. אז פשוט תודה רבה על הכל. מדרש חז"ל מספר על שלמה המלך שיושב על כיסא מלכותו ורואה בית המקדש הולך ונבנה. וידוע ששלמה המלך ידע את שפת החיות. באחד הימים הוא שומע מעל ראשו איזה זוג יונים. ויון אומר ליונה הקטנה בקן, את רואה? את כל הבית הגדול הזה שהוא בונה, אני בכף יד אחת. בכף האחת אני מוריד לו. שלמה המלך שמע את השיחה, מזמן אליו את היון ואומר לו, תגיד, מה אני שמעתי? אתה בכף אחת רוצה להוריד את הבניין שבניתי, את בית המקדש? מי אתה בכלל? כולה 300 גרם של בשר. אתה מדבר על בניין שבנו אותו 300,000 איש? אמר לו, יון, אדוני המלך,
מה אכפת לך שאני מרגיש, איך אני ארגיש טוב ליד היונה שלי? תן לי את ההרגשה הטובה, אתה מלך העולם, לך לא חסר כלום. אני, מה יש לי בעולם שלי? את היונה, את הקן הקטן שלי? תן לי להרגיש את עצמי, שאני ואני ואני, מה אכפת לך? זה לא עולה כסף, תפרגן. הבן שמע את הדברים, כיף ואמר לו, טוב, לך לך. חזר היום לקן, ויונה קולה חיוורת ורועד ואומרת לו, תגיד, מה היה עם המלך? ראיתי שדיברתם ארוכות. אמר לה היום, אל תשאלי, אל תשאלי, כמה הוא התחנן שאני לא ארוס את הבניין. ועכשיו, תשאלו אותי, מה בין משלה שלמה המלך לישיבת מועצת העיר הראשונה. שלמה המלך שהיה חכם באדם אומר, גם הבית הגדול והקדוש, גם המבצר החזק ביותר, היציב ביותר צריך שיהיה בפרגון בין אחד לשני. אז נכון, גם אם הדעות שונות משלנו, אחד של השני, גם אם הגישה שלך שונה משלי, גם אם באנו מהסכולות שלנו, בסוף אנחנו זה שולחן אחד, משרתים את אותה מטרה. תן לי להרגיש טוב בקן הקטן שלי, תן שישמעו גם את דעתי, תנסו ליישם אותה, גם לי יש מה לומר. פרגון זה הסוד להצלחה. שלמה המלך אמר, אם נדע לפרגן האחד לשני ולכבד האחד לשני, זה המתכון הבטוח להצלחה. אני רוצה לברך שוב את היושבים כאן, שידעו לכבד האחד את השני, שידעו לשמוע ולהקשיב האחד לשני, ולהצליחו בשליחותם. בעזרת השם ולמען תושבי עין השם. בהצלחה.